ברגע שיורדים הכלים הקלים, שני השופים, אתה מכניס לי אותם פנימה, בנסיעה. אנחנו עומדים על המרכזי היום. טוב, אריק, גילו אותה. בסדר? ניסה מלא, אני אשמח עכשיו סבן יותר. חסימה פה, חסימה שם. איפה? מי שנמצא פה, אני מזהיר אתכם. ברגע שאתם תיכנסו לשטח, אתם עוברים עבירה. אני אצטרך לעצור אתכם. אני מבקש מכולכם לחזור לכיוון הבתים. הלאה, כולם שמאלה. כולם למשוך שמאלה. כל מי שנכנס, תבצעו מעצר. מעכשיו, כל מי שנכנס לשטח נעצר. פרשי, מישור קו איתי. טלפון שלו, תפתח לנו ניידת. רוצה עוד אחד להביא? כן, עוד שניים.